יצאתי אל הדרך לחפש את המלוכה. עבדתי בדרך, לא הגעתי עד סופה. לא מצאתי מלך, לא מלכה ולא אתון. אבל מצאתי דרך העולה על כל דמיון. היי אושרי, הבמה שלך. אושרי? הלו? אושרי, הבמה שלך? אתה רואה אותי? צא לדרך. אתה יכול להתחיל לדבר, אתה לא שומע אותי, אבל כולם שומעים אותי. היי, אוקיי. זה עובד, אני לא חזק בכל החיבורים האלה והמסכים, אני בדרך כלל אוהב לדבר מול קהל שאני רואה. אז כן, בשנים האחרונות השתדלתי להיות כמה שיותר פעיל סביבתי, הייתי גם שותף בקמפיין שנקרא קמפיין ים נקי, שבו ביקשנו מהציבור לנקות את הזבל אחריו כשהוא הולך לים ולהסביר לו למה זה חשוב. אחר כך גם עשינו הפגנה מאוד מאוד גדולה שקשורה לאסדת הגז ולקידוחים שקורים ממש פה לא רחוק, למפלצת הבעייתית הזאת. בתוך כל הדבר הזה תמיד באמת עולה העניין של המחויבות האישית. זאת אומרת, יש מחויבות ממשלתית ויש מחויבות של התעשייה ושל האנשים הקדומים, אבל בסופו של דבר מדובר, כשמרדדים את זה, לאיזה מחויבות שלנו לשמור על הסביבה, בדברים הפשוטים, בניקיון שלנו את חוף הים, במחזור בבית, בלא להשתמש בפלסטיק, בלהוריד בצרכנות וכל זה. והיום אני רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד מאוד חיובי שיצא לי לגלות. כי במהלך השנים אתה רואה קצת, אתה מרגיש את ההתנגדות הזאת, זאת אומרת, גם שלנו וגם של אנשים סביבך, שקשה לשמור על החינוך הזה ועל היכולת הזאת לשים כל הזמן בראש את הסביבה ולהיות חלק ממנה. אז אני שנה שעברה אחרי טיול די ארוך בארצות הברית, הגעתי לפסטיבל שנקרא Burning Man, האיש הבוער. שזה פסטיבל שהוא הוודסטוק של ימינו, פסטיבל אומנות, מוזיקה ועוד מלא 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 דברים, וזה פסטיבל עצום בגודלו, זאת אומרת זה 100,000 איש שמגיעים לאיזה מדבר ופשוט מתיישבים שם במשך 8 ימים, וזה מטורף, כי פתאום ראיתי לראשונה ש100,000 איש שמגיעים עם קרוונים ועם אוכל ועם פלסטיקים ועם ערימות של דברים וזבל, יכולים לקיים פסטיבל ענק בלי שיש אפילו בדל סיגריה על הרצפה. הכל מאוד מאוד נקי, הכל מאוד מאוד עם מחשבה על הטבע, לא משנה באיזה מסיבה אתה, לא משנה באיזה ראש אתה, לא משנה אם שתית יין לפני, אתה כל הזמן זוכר לא לזרוק את הבדל סיגריה, ואם אתה רואה משהו על הרצפה אתה מנקה. ואני פשוט נדהמתי שאחרי 8 ימים של 100,000 איש שגרו שם וחיו שם ובנו שם בתים וקרוונים ובמות ענקיות,
המקום חזר להיות נקי, שאפשר היה פשוט לאכול מהרצפה. ואני כל פעם חושב על איך אנחנו עושים את זה על האש עם כמה חברים בים, ועולים קצת צפונה, וכשאנחנו עוזבים, אנחנו משאירים אחרינו כאלה ערימות של לכלוך, לעומת 100,000 איש עם קצת מודעות, עם קצת הסתכלות, עם קצת להסביר אחד לשני, וגם אכיפה מאוד גדולה שקורית שם, מצליחים, מצליחים להיות סביבתיים בדברים הקטנים, מצליחים לשמור על, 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 על האדמה שלנו. אז זו בשורה מאוד מאוד גדולה שאני גיליתי שאפשר, ושאם רוצים, בני אדם יכולים להיות מאוד מאוד מחונכים ונקיים סביבתית. אז זה מה שאני רוצה להעביר אליכם, שאפשר.